אותה נולדה עם תסמונת מאוד מאוד נדירה, שעם הזמן נודע שיש לה מום לב, ושגם יש לה פיגור קבולי כזה או אחר. רפאל בן 2 ו-8 חודשים, רפאל לוקה בתסמונת דאון. הוא נולד במשקל 800 גרם בשבוע 26. וזה אומר שהוא היה בעצם תינוק מאוד חסון ונחוש. ובחר בחיים. הבאנו ילדה הביתה שהיא לא אוכלת, מקיאה מה שהיא אוכלת, לא זזה, שק תפוח אדמה. עם זה זוג צעיר מתחיל להתמודד שבינינו העולם חרב עליך באותו רגע, כי אתה מבין שאתה בסרט אחר, וזה רכבת הרים, שאתה אין לך מושג לאן הוא דואר. זה ילד ראשון, זה ילד בכור, זה כנגד כל הציפיות. היה לי קשה להסתכל עליו, היה לי קשה להחזיק אותו, לגוע בו. יכלתי להיות איתו רק 5 דקות, וזה היה המון, וברחתי, לא רציתי. כשאתה לי בן 10 חודשים, ארזתי חפצים שלו, בגדים שלו, אוכל שלו, והלכנו לרופא התברר שזה בעצם לא יום הביקור, ואמרתי, זה לא, אני לא באתי לבקר, אני באתי פשוט להשאיר את טל כדי שתחליטו מה אתם הולכים לעשות איתו. אני לא יכולה להתמודד עם הדבר הזה. כשגילינו שיש מקום שקוראים לו שלווה, ואני ואשתי הגענו לפה, גמורים, כאילו, ללא כוחות, בלי אמונה בכלל. זוכר את זה בקבלה? איך היא אמרה? במה אנחנו יכולים לעזור לכם? אמרתי, רגע, אני לא שומע טוב, משהו לא תקין פה. וכן, ככה זה באמת היה. פתאום נולד, יש מאין איזשהו קיר תמיכה מאוד עוצמתי סביבי של אנשי מקצוע שנתנו המון המון תמיכה לי ובטיפול עם טל. כשהגעתי לכאן והסתכלו על רפאל וקיבלו אותו כבן אדם, הסתרתי אותו כי התביישתי בו מאוד. בעיניי כאימא לראות שאת הילד השונה שלי כל כך אוהבים, זה לא דבר רגיל, וזה לא דבר שהוא מקובל. דרך שלווה התחברתי לרפאל. דרך שלווה למדתי לאהוב את רפאל. אני חושבת שזה היה בפעם הראשונה שנכנסתי איתו לבריכה על המים, ופתאום התחברתי אליו, גיליתי שהוא הבן שלי. ואני חושבת שיש לו פוטנציאל נהדר, אז אני הולכת איתו עם החלומות שלו. שלום, שלי. לא ראש בעיתון וכדורסל יכתבו בעיתון של הספורט טל קדם, כוכב מפורסם ושחקן מפורסם. גילינו שיש לה בכלל יכולות, יכולות שירה, יכולות בהצגות, הילדה פורחת. מי שהביא אותה באמת לאמון בעצמה זה שלווה. הילדה הזאת היא ילדה שמחה. קמה בבוקר, מחייכת לעולם. טוב לה, אוהבים אותה, היא אוהבת את עצמה. הם ממש נתנו לי את הכוח לחבק את רפאל ולהסתכל לכולם ולחייך. הדבר הכי מתוק בעולם. את אוהבת את אבא? אני מתה. ילדה כזאת זה ברכה. היא משנה את הבן אדם ועושה אותו לבן אדם יותר טוב.